יו יו יו, ברוכים הבאים לפרק Let's Play Minecraft. היום אנחנו נראה מה נעשה. יאללה, אוקיי, בוא נעלה למעלה. אני אראה לך מה נעשה היום. אני חושב מה נעשה תוך כדי, כי אין לי משהו בראש בינתיים. אז בואו איתי. לא רוצה את זה. או הויה, פרקוריסט. אנחנו צריכים למצוא דרך חדשה לעלות למעלה. אולי נעשה פרק הבא. תציעו בתגובות אם יש לכם איזה רעיון. טוב, איפה אנחנו? אני רוצה להמשיך את השביל. נעשה גם פנייה לשם, על הצד שמאל. יהיה כאן עלייה, אולי נעשה אותה היום. אז בואו נעשה את השביל קודם. לא, אין לי שבל. אין לי שבל, זה לא טוב. אולי יש שם דברים להכין את השבל. השביל בינתיים נראה בסדר, אני גם אחבר אותו לכאן עכשיו. הבית עדיין לא סיימתי. לא יודע, לא המשכתי אותו. בוא נראה, יש לי מקלות כאן. טוב, נצטרך להכין שבל מאבן. למה? אופה, בדיוק. טוב, נגיע לשם. צריך לדעת איך לעשות את השביל טוב. אתה רואה, אין לי פורצ'ן, אין לי כאילו סיקטאץ' הזה. אז זה לא מביא לי את זה. זה מבאס. כי נגיד שהייתי צריך להביא את הגרס הזה שיש לי פה, הייתי צריך סיקטאץ', אז עשיתי את זה עם הפיקקס שלי. לקח לי מלא זמן להביא סטאק אחד. בוא נראה איך נעשה את זה. אוי לא, כאן זה לא טוב. אני לא רוצה לזרוק את זה למטה. מה אני עושה? יש, זה לא נפל. זה כן נפל? לא. טוב, בוא נראה איך נעשה את זה. הנה, אוקיי, חייבים לשים פה מתחת. טוב, בוא נראה. השביל זה הולך... טוב, נרים את זה אחר כך. השביל הזה הולך ככה. בוא נראה. כמה שגרס. יותר מ... בוא נראה. צריך לעשות את זה רנדומלי כזה. לא יודע מספיק. מה הדבר השני שצריך לשים את זה? כזה יש יותר, כנראה. נשים את זה ככה. עכשיו מהשני. זה מלא פשוט מהשני, זה מלא? לא יודע, כי כאן זה מתפצל כזה, אני לא יודע. באמת שאני לא יודע, בוא נראה. אני צריך לסדר את זה. לא, זה לא טוב ככה. בוא נראה. אחת פה אולי. אחת פה. נראה לי גם צריך לעשות מיקס של זה גם. היי, יכולתי להיכנס לכאן עמוק. נעשה עוד. אחת כאן יהיה, נגיד סתם. פה ככה, כאן יהיה את זה, כאן יהיה ככה. אולי נשים עוד טיפה מה... קשה, קשה לעשות את האנדומלי. לא, כאן זה לא טוב. פה נשים עוד אחד כזה. מצוין. ככה, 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 ככה. נשים פה עוד כזה, פופה. עכשיו נמלא את זה ככה, נעשה רנדומלי. גם פה צריך לתקן כאן את השביל.
ועכשיו איך זה... צריך לאכול, וואו. הבעיה שה... צריך לשים את ה... להתחיל לשים את ה... איך קוראים לזה? את התאורה בשביל שלא יהיה כאן על זה. אולי... אחת כאן אולי ככה? יהיה בסדר? אוקיי, עכשיו זה נראה יותר טוב. אנחנו הולכים ככה, מסביב, מסביב, ואז אמור להיות לפנות אחד לכאן, אני חושב. שנמשיך טיפה את השביל ואז נפנה? בוא נראה איך זה נראה. בוא נמשיך טיפה את השביל לכאן. בוא נעשה כאן. נוריד, נפנה את המקום, את האינבנטורי שלנו. טיפה. מצוין, אוקיי. עכשיו נמשיך כך. של כמה זה היה? בוא נראה. 1, 2, 3, 4, 5. 5, אוקיי. אוי, לא, עשיתי חור. אם הייתי נופל עכשיו, וואו. לא! אומייגה. זה נפל? זה פה נראה לי. או, איזה מזל! טוב. זה יספיק. עכשיו בוא נמשיך את השביל. איך עשינו את זה? בוא נראה. סבבה. ככה. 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 גם פה זה טיפה יותר מדי. או, פה זה ממש. שים מהשני. כאלה בולטים ככה בצדדים. נעשה כאן שתיים, שזה יהיה יותר רנדומלי. סבבה. לא בסדר. עכשיו בוא נסגור כזה, ונשים כזה. נכון, שכחתי ממשהו. נשבור את זה עם זה שלא. אבל זה מעצבן להכין את השלג הזה. לא, זה אמור להיות כאן. אוקיי. צריך להוסיף עוד כאלה. חייבים. אוקיי, עוד אחד כאן אולי. אולי איך זה נראה עכשיו? או הרבה יותר טוב. השביל אמור להגיע לכאן. טוב, המשכנו טיפה את השביל. עכשיו אני רוצה לעשות משהו חדש. אני אעשה את המנורות. אני אעשה אותם, אם בעתיד אני רוצה לשנות אז נשנה. אבל בינתיים אני אעשה אותם. בוא נראה איך אני רוצה לעשות אותם. צריך לחשוב על זה טיפה. בוא נלצר כזה באמצע. כאן לא נראה לי בסדר. זה לא באמצע, מה? מה? יואו! לא רציני הדבר הזה. האמצע זה בכלל... 1, 2. האמצע זה פה. אוי, זה לא טוב, זה לא טוב. אז זה בכלל סימטרי? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. זה לא סימטרי. 1, 2, 3, 1, 2, 3.
פה זה אמור להיות האמצע. בוא נסמן את זה. אחר כך אולי אני אזיז את כל זה הצידה, בלי לזלם, אבל זה בסדר בינתיים. אני אחרי הצילום פה אני אעשה את זה. טוב, בוא נראה מה נעשה עכשיו. נלך להביא את הגלוסטון, ונראה איך נעשה את המנורות, כי אנחנו חייבים מנורות שם. אני רוצה שנבנה את הענן הזה ובכלל לא יהיה טורצ'ים. טורצ'ים זה מכוער. אני רואה שם כאן גלוסטון. יש גלוסטון. יש גם את זה. יש לנו עוד כזה, יפה. נביא עוד כאלה שלא פתאום נגמר לנו צריך לרדת למטה. לא זה עשוי? ספוס. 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 הנה ספוס, אוקיי. נביא גם כזה. נביא גם מיץ כזה רגיל בשביל שנוכל לעשות עוד טראפדורס. הנה עוד למה לחשוב. תראו אותו. מה אתה עוקב אחריי? לא, נגמר לי חצי. יש לו מזל. האוכל שלי? אוקיי. לא, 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 לא. המנורה הראשונה תהיה פה. שנייה. טוב, איזה בעיה שאנחנו צריכים להזיז את השביל. טוב, בינתיים אני אעשה אותה. אני אעזיז את השביל אחר כך. אתם לא תצאים מולי שכל... לא קרה. לא, לא. צריך להכין... פיק אקס... לא, יש לי אקס. איפה האקס שלי? שים אותו פה. אוקיי. בוא נראה איך זה ייראה. אם אני שם את זה יותר מדי קרוב לאדמה. טה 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 טה. אוקיי, זה נראה לי טיפה יותר קרוב. יותר מדי קרוב. יש לי סיליק טאז' אז זה לא פורר. אם אני שם את זה כאן נראה טוב. זה לא נדבק לזה. כן, זה נראה יותר טוב. אז בוא נעשה אחד יותר גבוה ואז בוא נראה אחד יותר גבוה. אוקיי, זה נראה בסדר. עכשיו, מה שאנחנו רוצים, או את זה, או את זה. בוא נראה איך זה נראה עם זה, ואחרי זה אם זה נראה עם זה. אוקיי. ככה זה נראה. אני בא. אוקיי, ראיתם את זה עכשיו, בוא נראה את השני. אבל השני יש לו בעיה קטנה. כי בשביל להדליק את זה צריך כזה... כמו כזה ליבר. ואיפה אני אשים את הליבר? זאת השאלה. טוב. חייבים להשתמש בגלוסטון. אין מה לעשות. אוקיי. אז זה בסדר. נשים עוד אחד כאן בצד השני. כל, בוא נעשה כל 1, 2, 3, 4, 5. אני לא ספרתי טוב אולי. 1, 2, 3, 4, 5. כל 5. 5. אם זה 5 זה היה פה. 6. טוב, בוא נעשה את זה כל 6. כל 6 יהיה מנורה. של כמה גובה, אבל בוא נזכור. 1, 2, 3. וואי, זה קשה לראות. 1, 2, 3, 4, 5. 5 למעלה ו-6 לצד. סבבה. 1, 2, 3, 4, 4. אוי, זה קשה לעשות את זה בקביצה. טוב, נעלה עוד בלוק. עוד בלוק. סבבה. אחד פה, עוד כאן. אתה תגדל? תגדל? אני צריך להיזהר ועכשיו פעם הבאה לא לעשות דבר כזה, לשים את זה על... אין לי טראפ דורס, אין לי טראפ דורס. בוא נלך לעשות טיק טאק. ונעשה עוד פנסז.
updons, ככה עושים. הופ. fences. לא, שינו את זה, שנייה. אני זוכר, שנייה, רק רגע. איך זה? זה בצדדים. זה באמצע. כן. בדיוק 24, אוקיי. בוא נראה איך זה נראה עכשיו. נשים את זה. יש באמת הבדל של 6 בלוקים, אני לא רואה את זה. בוא נראה, נרגיש, נכנס, נראה איך זה מרגיש. זה מרגיש הרבה יותר טוב, תראו. ונוסיף עוד משרומים כאן וכאן וכאן, אולי גם פה. נראה טוב. אולי נוסיף פה עכשיו אולי אחד. אוי, זה מתחיל לראות יפה. רק שצריך להזיז... זה מרקר, מה אני עושה? טוב, רק שצריך להיות השביל באמצע, אני אזיז אותו אחר כך אחרי הפרק. זה בסדר, אתם לא צריכים לראות את זה. בוא נראה מה נעשה עכשיו. בוא נתחיל את העלייה שם על הענן השני. אני אביא את כל המצרכים ואני אחזור אליכם. אוקיי, אז חזרתי עם כל החומרים. אנחנו נמשיך את הענן טיפה לצד הזה, שזה יהיה יותר מורחב. אני פה לא רואה אותה למטה, אז אני אוריד את זה. אוקיי. זה יהיה ישר, פה אנחנו צריכים שהכל יהיה ישר וטוב. אני רוצה לשיפט שאני אהיה בטוח. אני לא אפול פתאום מענן ואז יהיה טוב ובואו. זה אני צריך להוריד פה, לא ישר. זה סיוט לעשות כל הסנור הזה. כמו שאתם רואים, יורד גשם מעצבן כזה. הכל מעצבן. מה שאני הכי שונא במיינקראפט זה הגשם המעצבן הזה. נתחיל, אוקיי, זה נהיה ישר וטוב. טוב, טיפה ככה. מה זה שם? דולק ביער. בוא נסגור את זה ככה. אוקיי. זה ישר, ישר פה. הכל ישר וטוב. זה מוריד שנייה. זה לא יהיה ישר כזה ומטומטם. אז נעשה טיפה את העיקום הזה פה. אני לא יודע אם זה צריך להיות סימטרי. כאילו שממול יהיה עוד זה. אני לא יודע אם כדאי לעשות את זה. אז בואו לא נעשה את זה. נעשה את זה פה. טיפה פה, כאילו שזה לא באותו קו. אז כן, פשוט נוריד את זה, זה ישר. נתחיל עם הצבע. אם אני מסתכל לצד הזה, אני מסתכל לפה, האדום צריך להיות כאן. אוקיי, יופי. אז האדום פה. נשתמש בזה כעזרה. נעשה 2 כאן, ואז אחרי זה נעשה 1 ואז עוד 1. אני רוצה, בוא נראה אם אני רוצה שזה יהיה הענן יהיה מעל הענן הזה או מתחת. בוא נראה. טוב, שיהיה מעל, כי אנחנו מתקרבים כאן לרצפה, זה לא טוב. אז מה עשינו? 1 כזה, 1 כזה, 2 פה, 1 פה, עוד 1 כאן למעלה, 2. יש 3, יודע מה? יודעים מה? פה אני צריך לרדת למטה כי אני לא אצליח לגעת. לא, אני צריך לרדת למטה. וואו, זה מסוכן. וואו, זה מסוכן. טוב, פה. לרדת למטה באחד וזהו. וכאן יהיה ענן.
הגובה של הענן הוא אז הגובה הזה. אז יורד עוד אחד, לא? לא. שנייה. טוב. אולי פה התחיל הענן? אני לא יודע. טוב, טוב, הוא ירד באחד, הוא ירד באחד. אוקיי, מצוין. את כל זה אפשר להוריד. לא, פה זה לא אמור לרדת. אוקיי. ככה זה יהיה. נוריד את כל זה. מצוין. אז פה מתחיל הענן. מה שאני צריך לעשות זה שיהיה מתחת עוד שכבה, אז פה נרד שנייה. שים פה, נוריד את זה. יש לי מים. אוקיי, יש לי מים, זה טוב. אז נשפוך מים פה. לא תפיל אותי, תן לי להיכנס לכאן, הופה, שים פה וזהו, אנחנו מסודרים. הופ, הופ, אוי, מסוכן, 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 אוקיי. הכל בסדר שם למטה? יופי. זה לא צריך, זה לא צריך. כאילו צריך, אבל שנייה. קודם בונים את השכבה של למטה, ואז את השכבה של למעלה. יש לנו שתי שכבות. צריך להוריד שנייה. מצוין. טוב, אז... נראה לי שנשים פה גם עוד... אדום, אוקיי. מצוין. זה נוריד מפה, שלא יפריע לנו שנייה. אוקיי. אחרי האדום שמים כתום. מצוין, כתום זה טוב, פה גם כתום, אחרי זה שמים צהוב, וואו, נפלתי עכשיו, וואו יש לי לאגים, נו לסדר את זה שנייה, אוקיי, אוקיי, אני מקווה שזה, לא, אוקיי, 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 מקווה שזה לא יקרה עוד פעם, אני פחול ליפול. שלג הזה מעצבן אותי, וואו, כמה מעצבן אותי. תפסיק, תפסיק! לא, אני פוחד. אני לא יודע מה קורה למחשב שלי. טוב, אני אחזור אליכם שהגשם יפסק, נראה לי זה שובר אותי. או, מה זה, יש שם שתי מחשבות. טוב, הלכתי לישון עכשיו. עברתי את הלילה וגם נגמר גשם כי ישנתי. אז, מצוין. בוא נחזור למעלה, נמשיך את מה שעשינו. רגע, אני צריך לאכול. וואי, כל פעם שאני יורד ועולה, אני נהיה רעב רצח. זה טוחן את האוכל הדבר הזה. טוב, נרוץ, נסיים את הקשת. היינו בצהוב, עכשיו אנחנו אמורים לעשות את הירוק. הנה ירוק בדיוק, שמתי עלינו. אוי, מתחת לענה, חלק רשמו בתגובות על זה שמתחת לענה חשוך והכל. אז אמרו, במילא מתחת לענה אמור להיות חשוך, אבל תראו איזה חושך שיש שם. זה לא חושך של מתחת לענה רגיל, זה חושך ממש. משתגרים שם מלא זומבים ומה זה, זה. עד עוד רעיון, את האמת, שמתחת לענן נעשה כזה כמו בתים כאלה שתקועים מתחת, רק הפוכים. אז תגידו לי מה אתם חושבים על זה, כי זה נשמע ממש נדיר. אוקיי, תחילת עכשיו. אם יש לכם עוד רעיונות, אתם יכולים להציע גם. וראיתי גם בתגובות, ילדים שרושמים שלוקח לנו זמן לעלות וזה, ואני צריך כל הזמן להיכנס לערוץ של לבדוק אם אלינו. אני לא מבין אם אתם לוחצים סובסקרייב וזהו. כאילו, אם אתם לא יודעים מה זה סובסקרייב, אז יש כפתור מתחת לסרטון עכשיו, שקוראים לו סובסקרייב. אתם לוחצים עליו. אחרי שאתם לוחצים עליו, רגע בוא נראה מה יש לנו כאן, כחול, אוקיי. אחרי שאתם לוחצים עליו, זה מתעדכן לכם לבד בדף בית של היוטיוב, שאתם לוחצים הרשמות שלי, או הרשמות, אני לא זוכר. יש שם כפתור כזה בצד, ואז אתם מסתכלים בדף בית ואתם רואים שמי שהעלה סרטון, מה שאנשים שדפק, עשיתם לסובסקרייב.
אז אני לא מבין למה אתם רושמים כל הזמן שאתם צריכים להיכנס לערוץ ולהסתכל, אני לא יודע. אז תבדקו את האפשרות הזאת של הסאבסקרייב. זה גם עוזר לנו על הדרך. אוקיי, סלמנו את הענן. יש בעיה אחת קטנה, איך קוראים לזה? המשרום הזה תקוע לנו מול הפנים, אז כנראה שנצטרך להוריד אותו. בוא נוריד אותו עם הפיקקס, במילה אנחנו צריכים את המשרום הזה. טיק טק, בוא נוריד אותו. רציתי גם לעשות אינצ'נט היום, אבל הבעיה היא שאין לי מספיק לב. אולי אני הולך להרוג איזה זומבים כמה, ואז נעשה אינצ'נט לסיום הפרק. טוב. אני גם אמשיך את הענן הזה פה, אחרי הצילום. יזיז את השביל הזה, וגם את המזרקה כנראה. ואז הפרק הבא כבר הכל יהיה מסודר והכל זה. נרים את זה, נשים את זה שם בטבע. טיק טק. נחזור להרים את הטורצ'ים, את הטורצ' הזה ואת הוויד הזה. וויט, סליחה. אוקיי. כמו שאתם אומרים, גם את הביתה צריך לסיים. יש לי הרבה דברים לעשות. שים את זה פה, את זה פה. אוקיי. את הענן גם אני אמשיך עכשיו. אני אמשיך אותו טיפה איתכם. נעשה טיפה, ממש טיפה. אחרי זה אני אעשה את הכל לבד. בוא נוריד את זה. שים פה את ה... אוקיי. סבבה. אוי אוי, מסוכן, מסוכן. אוקיי, מצוין ככה. עוד פעם חוזרים לי על הג... אני לא יודע מה לעשות, מצטער. לא, אני תמיד שאני בא לכיוון, לחלק הזה, של המפה. אוי, אני נפלתי. טוב, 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 טוב. בוא נרים את הראש, לשמיים. בוא נעוף מהחלק הזה. אוי, אני ממש מצטער. אתם רואים כמה המחשב שלי גרוע? טוב, אז אני אסדר את זה ואני אחזור. וואי, וואי. אוקיי, חבר'ה, אני מקווה שזה עבר. אוקיי, מה רציתי לעשות? איך לקפתי טבל שם? אני רוצה להראות לכם משהו. בואו נלך לקפתי טבל, נלך לקפתי טבל. אוקיי, רציתי להכין כאלה. נעיף את זה, שים את זה פה, זה נעיף. אז מה שרציתי לעשות זה ככה. אוקיי. אני רוצה לעשות כאלה, כמו כאלה גבעות קטנות כאלה, בצדדים אולי. שזה ענן כאילו יותר פאפי כזה, ונוח להיות. אז אני רוצה לעשות כמה כאלה באזור. ותגידו מה אתם חושבים על זה. אולי ליד הבית גם, כזה שיהיה קצת הרמה ליד הבית, פה ושם. אוקיי. אוקיי. אז תגידו מה אתה חושב על זה, ובוא נראה מה עכשיו. אני אשיג, עכשיו אני הולך לחכות ללילה, אני אשיג XP, ואני אעשה שיפור אחד, ואז נסיים את הפרק. אוקיי, הגיע הזמן לשפר. כמו שגם ראיתם במונטאז' שעשיתי הרגע, תמיד כשאתם פוצצים קריפר, תזכרו תמיד לנקות אחרי זה, כי אחר כך אנחנו מסתם רואים בעולם. טוב, אז בוא נראה מה נעשה עכשיו. איפה הבוק? טוב,
בוא נראה מה יש לנו בבוק. אם יש לנו משהו טוב בבוק, נעשה את הבוק. אם אין לנו משהו טוב בבוק, נראה מה נעשה. מה שאנחנו צריכים... לא. דאפ סטרייק. לא, אבל אנחנו לא יכולים לעשות. סבבה, אז לא נעשה בוק. נראה לי שנכין לי פיקקס, לא פיקקס, שוול. רואה, אני מצטער על זה, אבל אני חייב להכין בשוול. אז בוא נראה איזה שוול יצא לנו. חבל על דיימונד, יואו. אמן, אמן, אמן. שיצא לנו. עכשיו שקוראים לזה, וואי וואי. סיליק טאץ', אמן, סיליק טאץ', אמן, יש! מו? דברים כאלה לא קורים. דברים כאלה, לי לא קורים. דברים כאלה לא יכולים לקרות לי. וואי, זה אחד למיליון. וואו. לי, דברים כאלה לא מוכנים לקרות. אין לי מזל בדברים בשיט. יש! או, נייס, נייס, גם הברקינג, גם... וואי. זה שבל טוב. כמו שאתם רואים, זה שבל טוב. אז זה לא יצא לנו בזבוז בסוף. וואו, באמת. לא ציפיתי. טוב, נזכר נסיים את הפרק, נראה... לא, לפי איך עושים את הפרק. בוא נקרא לה שבל בשם. מה אתה עושה? אימא לה... אוקיי, איפה זה? נחשו איך נקרא לו. מי שניחש, צדק כנראה. מי שניחש טוב. קוראים לו סופר שבל. מי שיודע מאיפה שזה בא, אז טוב לו. סופר שוול, ומחובר, לא מחובר, לא מחובר. או, סופר שוול. סופר שוול! אוקיי, טוב, אז בואו נסיים פה את הפרק. אם נהנתם, אתם מוזמנים לתת תמיד לייק, וגם סובסקרייב, מי שחדש לערוץ, ורוצה שיתעדכן לו כל הזמן שיש סרטון חדש. וזהו. יאללה, ביי!